עכשיו אני פונה אליך, זיו. זיו, אתה מפקח בנייה, גם היית אדריכל לא מעט שנים, ואתה מפקח לא מעט שנים. ספר לנו על התהליך הזה של בין בעצם קבלת היתר, יש תוכניות עבודה, בחודש הזה שמקבלים את היתר, יש תוכניות עבודה, ואנחנו מתכוננים לעלייה לשטח, מחפשים קבלנים, אם זה קבלן מפתח או קבלן שלד, מה קורה בתקופה הזאת ומה חשוב להקפיד, איזה טיפים אתה יכול לתת לבונים להקפיד בעצם לבצע בתקופה הזאת. אתה מדבר על התקופה שלפני, אחרי קבלת היתר? נכון, החודש הזה שיש למכרז קבלנים, לפני שעולים לשטח, שעושים ביטוח קבלני ועושים עוד כמה פעולות כדי להתכונן טוב בעצם לבנייה. אתה יודע, מתכננים הרבה, בונים מעט. אוקיי, אז קודם כל, דבר ראשון שאני לטעמי הוא הדבר הכי חשוב עם הזה, ברגע שאנחנו מקבלים כבר את היתר, ואנחנו צריכים לעשות דבר שנקרא סופר פוזיציה. הסופר פוזיציה זה התאמה בין כל התוכניות. קודם כל, אחרי שכבר קיבלנו את היתר ומוצאים תוכניות עבודה, טיפ שהוא מאוד חשוב, שכל, גם האדריכל וגם הקונסטרוקטור, יוציאו תוכניות עבודה לביצוע. ושיהיה רשום לכם לביצוע ולא למכרז, לא לעלות לקרקע עם תוכניות עבודה למכרז. זה קורה, טעות הזאת קורית הרבה. בדיוק, אז זה טיפ שחשוב, בגלל שראיתי שזה קורה ואנשים לא מקפידים על זה, ואז אותו קונסטרוקטור אומר לך, רגע, זה בכלל השתמשת בתוכניות עבודה למכרז ולא לביצוע, אני לא השארתי אותם לביצוע וגם האדריכל, לכן חשוב קודם כל שזה יהיה לכם את הסט הזה בצורה מסודרת, שזה לביצוע. עכשיו, בשלב הראשוני, שברגע שכבר עברנו וקיבלנו את היתר, צריך לעשות סופר פוזיציה. סופר פוזיציה זה אותו התאמה בין כל התוכניות, בין תוכנית אדריכלית לתוכנית קונסטרוקציה, ולוקחים את כל התוכניות, מוודאים שאין לנו בעיה שפתאום הקונסטרוקטור שם עמודים, והאדריכל לא שם לב לזה, ולהפך, בכל מיני נקודות, את כל הנושא של תוכניות חשמל, תוכניות אינסטלציה. צריך פשוט לעשות התאמה, התאמה בין כל התוכניות. אחרי שעשינו את כל הנושא של התאמה בין כל התוכניות, עוברים לשלב של תקציב. עכשיו, גם לגבי תקציב, אני הייתי ממליץ בכלל לעשות תקציב בשלבים הרבה יותר מתקדמים, בשלב בכלל של... שלב סקיצות, לפני הגשה, לגמרי. בדיוק, בדיוק. חשוב מאוד, כדי לוודא שהבונה מבין שמה שהוא מתכנן, באמת מבחינה תקציבית, יכול לעמוד בזה. לפני שהוא כבר מוציא את היתרים, כי אחרי זה לחזור אחורה ולהיכנס שוב לוועדה ולהתחיל את הגלגול מההתחלה, זה בעייתי, זה לוקח הרבה זמן, ומי, כמו כל בונה יודע, שזמן הוא פקטור מאוד חשוב פה. לגמרי. אז זה גם משהו שהייתי מאוד ממליץ לעשות, תקציב בשלב עוד סקיצות ראשוניות. אחרי שעשינו את זה, ואנחנו רואים, היינו לוקחים את כל, עושים את ההתאמה ועושים את הסופר פוזיציה, ועשינו את כל ההתאמה בין כל המערכות של הבית, אנחנו עושים תקציב, כדאי מאוד לעשות תקציב בצורה מסודרת. עכשיו, הנושא של תקציב, ותכף אני אפרט עליו יותר, אם תרצה שאני אכנס לנקודה הזאת, אבל צריך לעשות גם תקציב בצורה יותר מקצועית, שכבר יש תוכניות עבודה, וקבלנים יכולים לתת את כל ההצעות מחיר שלהם, ואז ההתאמה והסטיות הן מינוריות, אוקיי? בנוסף, צריך לעשות מפרטים בין כל בעלי המקצוע, להוציא מפרטים לכל בעל מקצוע, בדיוק לפני שאנחנו יוצאים למכרז של קבלנים. מה זה בעצם מפרט, זיו? הרי אני מקבל מהאדריכל סט תוכניות אדריכלות, מקבל מהמהנדס סט תוכניות מהנדס, מה זה מפרט? למה צריך לעשות אותו? מפרט זה אומר שברגע שאתה בוחר כל אחד מהקבלני ביצוע, אתה מפרט לו בדיוק מה אתה אמור לקבל, ולא בצורה כללית. סתם לשם הדוגמה, אם אתה סוגר עם קבלן שלד, ועם הקבלן אתה, כל הנושא של הכלונסאות, אם יש כלונסאות דיפון, סתם לשם הדוגמה, וזה לא רשום במפרט, שזה גם קשור להצעת מחיר שלו, זה מקום ופתח לבעיות. כי כשהוא יעלה לקרקע ויהיה לו עלויות, מן הסתם הוא לא רוצה לקחת את זה, הוא חושב שזה לא קשור וזה לא כלול במחיר, ואתה מדמה לעצמך שזה כן, ושם זה פתח לבלגן כבר בתחילת הפרויקט. מפרט בא ומפרט בדיוק את, לפרטי פרטים, כל סעיף וסעיף. שמתי דוגמה פה. כן. בדיוק, שמת פה דוגמה מאוד יפה של, סתם לדוגמה, קירות הבית, מאיזה בלוק הוא ייבנה, ואחרי זה זה כולל קלקר אדקס שאתה רוצה גם שיהיה בפנים, נישה לניאגרות, ממש לפרט דבר דבר, שזה לא משאיר פתח לבעיות, כי כשיש, שוב,
הקבלן חושב משהו אחד, אתה חושב משהו אחר, אם זה לא רשום, מי צודק? נכון. ושם אנחנו רוצים לבודד את כל הבעיות האלה, ולקחת כל קבלן בתחום שלו, וממש לרדת לרזולוציות כאלה, שהן מונות לנו בעיות עתידיות, ומריבות מיותרות, ולחלוטין משהו שאתה לא רוצה בתחילת בנייה או אחרי כן. זה גם כמובן שזה אחרי זה קשור למריבות על כספים וכן הלאה. אוקיי? אז זה דבר נוסף. יש עוד דברים שצריכים לעשות, אבל אני לא יודע אם כדאי שאני אמנה אותם עכשיו. נכון, אני רוצה מפה לקחת את הכדור ליוסי בעלול, שהוא בעצם קבלן, גם קבלן שלד, גם קבלן מפתח. ויוסי, מה שלומך? ואתה כקבלן, קודם כל תגידו כמה מילים על המפרטים, על זה שבונה או בונה עם מפקח מגיע אליך בעצם למכרז, להצעת מחיר עם מפרט, מה זה אומר מבחינתך? זאת אומרת, איך הכי טוב שבונה יגיע אליך להצעת מחיר בתור קבלן? מה חשוב? קודם כל, מה שזיב אמר זה נכון מאוד, אני חדד נקודה אחת שהיום אני מתעסק איתה קצת יותר, בנושא המפרטים, כלומר, אני יכול לתת היום הצעת מחיר לבית, אוקיי? מספר יהיה 1,000,000 שקל. נותנים את אותה הצעת מחיר לקבלן אחר, המספר יהיה 900,000 שקל. משהו פה נפל בין הכיסאות. כלומר, אני חייב להשוות תפוח לתפוח גם מול הקבלנים. הוא דיבר בעצם על הכלונסאות של הדיפון וכל מה שקשור לזה, מתמחר או לא מתמחר. יש איזה טריק של קבלנים שיכול לתת את המחיר הנמוך, בלי שום דבר כי אין מפרט, אוטומטית סוגרים איתם, ואז באמת, כמו שזיב אמר, פתאום המחיר מתחיל לעלות ולהתנפח. זאת אומרת, אין השוואה בין תפוח לתפוח. לגמרי, לגמרי. ובשביל שאני יודע בעצם מה אני מקבל, מה אני נותן, אני צריך בדיוק את המפרט, מדויק, כמו שזיב בעצם פירט, הוא לא יחזיר שם משהו דבר. הבנתי. זה חגב לשני הצדדים. גם הקבלן רוצה לעשות את העבודה שלו, ושמין הסתם הלקוח יהיה מרוצה ממנו. אבל ללקוח יש איזשהו משהו מובנה בראש, והוא לא באמת תהיה ציפיות עם הקבלן. אז זה לא אשמת הקבלן אם אתה לא בא בצורה מסודרת, ואתה יודע מה לדרוש. בדיוק. נכון מאוד. מי אמור להכין את המפרטים, זיו ויוסי? אני יכול להגיד לך שאני בתור קבלן היום, אני מקבל את המפרטים. פונים אליי להכין מפרט, אבל מה שיוצא זה בעצם אני מכין מפרט מסודר, אין לי שום בעיה עם זה, כן, ואז משתמשים איתו לשאר הקבלנים, וזה נותן איזשהו שירות ללקוח, שבעצם הוא לא מתגמל אותי. כשהייתי בפיקוח, אז מן הסתם אני הייתי מכין את זה, ועובד ישירות בעצם מול כל הקבלנים, עם אותו מפרט שאני אחראי עליו. ככה אני אחראי על מפרט שאני הכנתי. אני רק רוצה להוסיף משהו קטן, סליחה שיוסי שאני זה, אבל כשיוסי מכין את המפרט, הוא מתייחס לדברים שלו כפי שהוא רואה אותם. אבל לפעמים יש דברים נוספים שכדאי להוסיף אותם, והם לא מופיעים במפרט של הקבלן, אוקיי? כמו לדוגמה, אתה יכול לתת דוגמה? שוב, כל קבלן, סתם משם הדוגמה, קורות קשר, ברגע שאתה עושה קורות קשר, אתה צריך להחזיר אדמה אחרי זה, והקבלן אומר, לא, אני לא מחזיר את האדמה, זה יום טרקטור, זה לא קשור אליי, אל תכניס לי את הסעיף הזה, אוקיי? כשאתה מפרט את זה, אתה יודע מה לדרוש, כדי שהדברים האלה גם יהיו בתוך ההסכם מול הקבלן, וכשהקבלן עושה את זה, אז הוא שכח, או שהוא לא נכנס לזה, או שזה לא, הוא מבחינתו ככה הוא עובד, והוא לא מכניס את הסעיף הזה. אתה מבין? אתה צריך לדעת מה לדרוש גם, כדי לאחרי זה שיהיה לך גם, שוב, בלי ויכוחים או חילוקי דעות עם קבלנים, על למה אתה מוסיף לי דברים שלא אמרת לי בהתחלה. נכון, גם יש בדיוק זה, יש גם שטח אפור, מה שנקרא, יש דוגמה, בורות ניקוז, צריך לקדוח בורות ניקוז, לשים את הצינור וכל מה שקשור לזה. מי עושה את זה? בדרך כלל הקבלן שלד עושה את זה, זה כי אנחנו יודעים ומכירים. אבל אני בתור קבלן, אני מתמחר אותם בנפרד. עכשיו אני שואל את השאלה, אני אמור לתמחר אותם או לא אמור לתמחר אותם? אם יש לי מפקח, נותן לי מפרד, אומר לי, תתמחר לי את הבורות. יש לא יודע כמה בורות, כל בור עולה 2,000 שקל, יכול להגיע ל-10,000 שקל בבורות, זה כסף. לגמרי. תודה. אז ניר, נמשיך איתך, ניר פרץ. בעצם איזה קבלנים אני צריך לסחור ולסגור לפני שאני עולה לשטח? מודד, קבלן איתום, חשמלאי, אינסטלטור, קבלן שלד, קבלן מפתח, whatever. איך להיערך לבנייה? ארבעה קבלנים הראשונים שאנחנו צריכים בעצם להתחיל איתם את הבנייה, זה קבלן שלד, קבלן אינסטלציה, קבלן איתום וקבלן חשמל. אלה ארבעה הראשונים. אני רוצה להמשיך את מה שזיו אמר. אנחנו, אחרי שאנחנו כותבים את המפרטים ואת הכל, אנחנו
עושים את המכרז, עושים את המכרז מול אותם קבלנים שעכשיו אמרתי. אנחנו כותבים את המפרטים, מעבירים את המפרטים לקבלנים, עושים מכרז, מקבלים מהקבלנים את התוצאות, ושם אני חוזר למה שיוסי אמר, אנחנו יושבים ומשווים את זה תפוחים לתפוחים. כי המון פעמים אתה מקבל הצעות מחיר שאין קשר ביניהם. יכול להיות קבלן שהוא נתן לך הצעה של מיליון שקל, וקבלן שנתן הצעה של 700 אלף שקל, ואחרי שאתה משווה את התפוחים לתפוחים, זה של ה-700 נהיה יותר יקר מזה של המיליון, כי זה של ה-700 לא הכניס 1, 2, 3, 4. אז מאוד חשוב לעשות את זה, ובעצם לקחת את כל ההצעות בכל המקצועות, גם בחשמל, גם באינסטלציה, גם באיתום, לעשות את ההשוואה של תפוחים לתפוחים, אחרי שאנחנו כבר, יש לנו השוואה מסודרת, אנחנו יושבים עם הבונה, אנחנו מחליטים עם איזה קבלן אנחנו יוצאים לדרך, ואז אנחנו הולכים לשלב הבא. השלב הבא זה לעשות הסכמים עם אותם קבלנים. שזה ההסכמים, זה בעצם החוזים, אני רוצה לדבר על החוזים, על המפרט הטכני והלוח תשלומים, שהוא מאוד מאוד חשוב. הייתי מוסיף לארבעת קבלנים שציינת גם, וגם לא דיברנו כמובן על קבלן אלומיניום, הייתי מוסיף גם את זה, לפחות יסגור אותו בתחילת השלד, כי יש עניין של עובעי קירות מבחינת האלומיניום שחשוב להערך אליהם, וחשוב שהקבלן שלד יקבל בעצם את ההנחיות מקבלן האלומיניום. נכון, עיקרון זה משהו שהאדריכל צריך לתת עליו את הדעת, אבל תמיד טוב שיש גם קבלן אלומיניום, שהוא בודק את התוכניות ומאשר אותן. מעולה. מה לגבי כל העניין, ואני פונה אליך יוסי וגם לך ניר, כל נושא ההטמנה, פינוי פסולת, כל הגידור, כל הנושא של הבדיקות בטון, חשוב שכל ההסכמים האלה יהיו אצל הבונה. וגם אצל הקבלן וגם אצל המפקח. תנו לי כמה מילים על זה. טוב מאוד, אני, לפני שאני סוגר את החוזה, אני מבקש את הדברים האלה מראש, כבר בשלב הצעת המחיר, את ההסכם התמנה והכל. כל זה בעצם מותנה, ברגע שיש לך את האישור, אתה לא יכול לקבל את ההיתר, בלי שירקת בעצם כל הדברים האלה. אני אחזור בקצרה, בשביל לקבל את ההיתר, אתה צריך בעצם את ההסכם התמנה, את ההסכם העבדה, ואז אתה מקבל את היתר. כל הנושא של הפינוי של הפסולת, הוא מתחלק בעצם לשניים, הוא מתחלק ללקוח ומתחלק לקבלן. הלקוח בעצם מקבל את הטונאז' של המטמנה, לפי גודל הבית, מה שהאדריכל קובע לו, ואני בתור קבלן בעצם אחראי לפנות את זה, כלומר אני משלם בעצם את ההובלה. וזה הלקוחות שעכשיו נמצאים פה, הלקוחות הפוטנציאליים האלה שבונים העתידיים, צריכים לדעת שלא יבוא קבלן ויגיד, אוקיי, הכל אתם צריכים לפנות או מה שלא יהיה, זו החלוקה הברורה והידועה והמקובלת בנושא ההטמנה. אוקיי, בנושא בדיקות בטון גם, כמובן אתה מזמין את המעבדה, נכון? כמובן, הסכם מעבדה הלקוח עושה, באחריות הקבלן, באחריות מלאה של הקבלן, כי הוא יודע מתי יציקה, איזה יציקה, אם צריך או לא צריך, יש בעצם בהסכם מעבדה, יש מפורט איזה בדיקות ובאיזה שלבים אנחנו עושים, יש את השלבים הקריטיים, לא, אני לא מזמין מעבדת בדיקה על כל איזה חגורה שאני יוצא מתחת לחלון, אבל בשלבים הקריטיים הכל ברור וידוע, כלונסאות, רצפה, ממדים וכו'. זה בדרך כלל עמודים ותקרות. אגב, תומר, אני מראה לך בדיוק בלייב, שזה בדיוק מה שיוסי אמר, שהוא לא, זה ברור מאליו, שהוא גם מפנה. אתה יודע כמה קבלנים אומרים, מה פתאום? העלויות האלה זה לא שלי. העלות של הפינוי, העלות של הפינוי זה על הלקוח. עכשיו תראה בלייב בדיוק מה שם לא ברור, זה לא ברור לקבלנים אחרים. והוא לוקח את זה בתמחור שלו, ואחרים אומרים לא, מה פתאום? זה דברים, ניואנסים קטנים, שמאוד חשוב שזה יופיע במפרט. כל הדברים האלה בסופו של דבר עולים כסף. זאת ההשוואה בעצם, תומר, לתפוחים לתפוחים. זאת ההשוואה. זה הדברים שאנחנו בודקים, ואנחנו משווים אותם בין כל ההצעות.